מה? זה גוסן? 200? כן. מה, היא... כן. האיש שהיו לה מהווים ל-20 שהייתה בת 80? אני יודעת. מי, מדונו? לא, של דני. זה לא כמו ספק של דני. הייתי בי. אני כבר פופה. אבל... קראו לו דלי. אל טעמך היה החלק הכי טוב. אני יכול לדבר כמה של פופה? זה היה ממש ויזואל. יום עליי. לא, זה ככה. פופה היה קוסמטיקה של סרטונים. בטח. אתה זוכר את הפרסומת של הדוגמנית הלבושה בלבן בספה? אני זוכר את השם מה-80s. ממש לא. כן. ואני זוכר את השם. זה ממש מה היה... שעושה את דלי, אבל זה לא... אבל הפרסומת של פופה הייתה דוגמנית, אני לא זוכר את הפנים שלה, אבל... זה לא פופה? כן. לא, מה זה פופה? פופה, פופה. פופה. איך אתה רואה את הג'ניקה? כן, דיברנו על זה. זה בפרדו. זה לא במדריד. זה בפרדו. זה לא בפרדו. מה לא? כן? זה מחוץ לברצלונה. ככה נוצרה לה התמונה. ככה נוצרה